ברך לעצמו, וינועם אדוני ראינו עלינו, מעשה ידינו כהנה, עלינו מעשה ידינו כהנהו. ברוך אתה אדוני, ובר שמו, אלוהינו מלך העולם, שלא חסר בעולמו כלום, וברא בו בריאות טובות, ולענות טובות, לענות בהם בני אדם. אמן. ברוך אתה. השנים אברהם, צחק ויעקב, מסף אהרון דוד שלמה, הוא יברך וישמור ויצאות כל הקהל החדוש הזה, הם, בניהם, כלשהם וכל אשר להם. מלכה לעלמא יברך את חול, וזכי את חול, וישמע בקצר את חול, וכסת ובקוב צרה ואחתה, ממרדד עוניים סעדכם, להגן עליכם, ופרוס סוכת שלמו עליכם, ולכי השם פרנסה טובה, ולכה ותחה בכל מעשי ידיכם, וכולנו נזכה כעין ברעין יראו בשוב השם ציון, וכן יהיה רצון ולומר אמן. אמן. ירושלים, יברך את ה...